ותגונים כאן דוקטור בסרטון חדש, והיום אנחנו הולכים לשחק גיינגביסט, כן? אז בואו נתחיל במשחק הגיינגביסט שלנו. כמובן שאני משחק עם אנשים ולא עם אנשים שמשחקים איתי בחדר. אם אתם רוצים מתישהו שאני אביא אנשים, באמת יוטיוברים ששחקו איתי בחדר, תכתבו לי בתגובות למטה. אם רוצים עוד סרטון גיינגביסט, בואו נגיע ל7 לייקים, 7 לייקים זה נראה לי טוב. ואנחנו מתחילים. אוקיי, מתחילים. טיים, אחת. בוא לפה, איש גם איש. אוי, איזה נגיחה. אם אתם לא יודעים, אני אספת הסבא כחול, התחילת הזה. אוי, נפל לי הכובע. אוקיי, איש, קבאי, בוא לפה, סמי הקבאי. אני זורק אותך לאש. לא! צילו, לא, אני קופץ מפה. לא, קדימה, לא! אוי ואוי, אוי, כמעט נפלתי לרבה, אני אכנס פה לבית הזה. אף אחד לא יעשה כלום. אך בחלון קצת, פתיחה אחורית. חלון זה לא נשבר! לא ישברו כבר? בואו לפה, אני אגרוס אתכם במגריסת האש. אוי ואוי! אוי, לא! הוא התאבד איתי. אוקיי, יש לנו אותו ויש לנו אותו. רגע, מה? רק שתי אלה, אוקיי. קרב, דו-קרב, אחרון, קדימה. אוקיי, מתחילים ראונד שני, קדימה. אוקיי, אנחנו מתחילים. תופס אותו, מרים אותו, ושולח אותו אל הלבה. אימא'לה, נקניקיה. לא, תעזרו לי. אוקיי, הצלחתי, אני פה, אף אחד לא יגיע אליי. שבא, מקבל נגיחה. אתה רוצה נגיחה אתה? מה זה? זה ספיידרמן? מה זה? איך הוא הפך להיות ספיידרמן? הקריש לא מצליח. אוי, מה זה? זה קווין רובין? אוקיי. כנראה שאני קצת זקן מדי. אני הולך להוריד אותו משם. וואו, מה זה? נפל נפלייה גדולה בצורת שולשול. אני לא יודע איך לטפס. בוא נטפס פה. בוא לפה, קריש, בוא לפה, קריש טוב. קריש טוב לבב, בוא לפה. אימא'לה, מה זה? איפה הוא נפל? מה זה, ראיתם את זה? הוא נפל משמיים. מה זה, איך הוא הגיע לשם? בוא לפה. יש, תפסתי. איי, לא ליפול. אוקיי, הצלחתי אנשים. הצלחתי. מה אני עושה שם? אז אני רוקד, יפה. לא, אני לא נופל. אז יש לי מזל, מה זה? לי! יואו! מה זה? כמעט מתתי. אני אקח לי נקניקיה אחת. הופה, לראש שלך. קדימה, אתה תיפסל. בטח שתיפסל. אני לא נפסל. אוקיי, קדימה, אני תופס אותו. הגמר הגדול. וקדימה, תיפול. ייי. יש תיקו. אוקיי, אנחנו רק 3 אנשים. אוקיי, תפסתי, העפתי. מה זה? איך הוא עשה את זה? קפוארה הוא למד, מה זה? אופה. לא. אוי לא, אני מעולף, מה זה? אוי לא. אוי לא. ראונד, קדימה. מה זה? איש, זהו. איש גם איש. איך מאיזה 7 הגענו ל3? למה אנשים יוצאים? לא. אוי. הוא ניצח. אוקיי, הוא התאבד. אבל הוא עדיין ניצח. זה משהו שלא אני עשיתי. אוקיי, עוד ראונד. קדימה. אנחנו הפעם יכולים לנצח. קדימה. אוי ואוי. אוי. לא. ראיתם, אני רצתי אחרי הרכבת. לא מוותר מהר. איזו מוזיקה לא קשורה.
מה? איך הוא לא מת? יופי. מה זה, הפעם הגענו למוזיאון הדגים. נראה לי ככה אומרים את זה. אני יכול לתלוש אותם? אוקיי, הצלחתי לתלוש... מה זה? זה תקוע זה. לא, תעזוב אותי, איש נחמד, איש אחד נחמד. כן, תריבו ביניכם, אני רוצה להשיג נקודה. לא. שתיכם לים, קדימה. מה זה? איזה בגים? אוי ובוי. הפלנו אחד לים. אוי ובוי. מה? מה זה הדבר הזה? אוי, לא. אוי, מתתי. הנה, אני מת עוד פעם. אני חי. אוי ובוי. אוי, וואו. רגע. לא. אוקיי, מתתי. כמו שאתם רואים, אני ממש לא טוב במשחק הזה. איך הם עושים את זה? איך הם יכולים לטפס ככה מעל הגדר? נו, קדימה, תטביע אותו. נו. הופה. רק אני, בלי נקודה אחת. אוקיי, הגענו לגלגל ענק שנמצא בלונה פארק תל אביב. ואנחנו הולכים לקחת... תעזוב לי את הכובע. לא. אוי, לא. אני יכול, אני נחלץ. לא. הופה, ויש לנו מנצח, שהוא לא אני. כן. טוב, זה היה הסרטון שלנו היום. אם נהנתם תשימו לייק, סאב ופעמון. כן, תוכן קצת שונה אפילו שזה גיימינג עדיין, אבל יותר כזה קל, מצחיק כזה. נראה פעם הבאה, יאללה ביי.